חבר הכנסת איתמר בן גביר, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מה היה שם בלילה? זה באמת היה ויכוח על חנייה? עוד מעט תגידו ויכוח על רקע רומנטי. די עם זה, אלכסנדרה, די. זה התחיל באמת כוויכוח על חנייה, התחילו לקלל אותי, שני הגברתנים הללו אמרו לי, לא תחנה כאן, אמרתי להם, תירגעו, קיללו, קיללו, אבל זה הפך מהר להיות לאיומים על החיים. הם מתקרבים אליי, שני גברתנים, בחניון תת-קרקעי סגור, עם כללות, צעקות ואמירות, אנחנו נהרוג אותך, אנחנו במחילה מכבודך, אנחנו נזיין אותך, אנחנו נרביץ לך. אז לפני שאנחנו ממשיכים, בוא נראה קטע ממה שקרה שם אמש. אתה שומע? אמרתי לך לא לחנות פה. אתה לא תאיים עליי. באת להרביץ לי. איך באתי להרביץ לך? מי בא לי? צריך להגיד, זאת הייתה המצלמה מהכיוון השני, ואנחנו רואים, חבר הכנסת בן גביר, לא שומעים שם תאימים שלך, תכף אני אשאל אותך מה באמת היה שם לפני, אבל שמענו שגם שלפת אקדח לעבר המאבטחים. טוב מאוד שאת מספרת גם לפחות שזה היה אחרי. בוודאי ששלפתי אקדח לא לכיוונם, רואים גם בסרטון הזה אפילו שום צילום אחר לכיוון הרצפה, אבל הם מאיימים עליי, הם אומרים לי נהרוג אותך, נרביץ לך, נזיין אותך. סליחה, אני חבר כנסת היום הכי מאוים במדינת ישראל, אגב, כל חבר כנסת אומרים לו איזה מילה, ישר גדודים של מאבטחים, כנראה שכאלה שלא אכפת להם שיקרה לי משהו. זה חניון תת-קרקעי, וברוך השם, ברוך השם, שהוצאתי את הנשק, שלפתי אותו אמנם לרצפה, אבל בזכות זה הם לא פגעו בי. אתה חושב שהם היו פוגעים בך אם לא היית שולף טלפון ואקדח? מה אני צריך להבין מזה שבן אדם אומר לי נהרוג אותך? אני היום חבר הכנסת הכי מאוים במדינה, עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, כשאני מתקשר למשטרה הם נמלטים, הם נמלטים, המשטרה עצרה אותם, הם עצורים. אגב, לפי כתבנו רואי רובינשטיין, המשטרה מוסרת שאין ולא היו מעצרים. איך אנחנו אמורים... המשטרה, יש לי הקלטות של השוטרים שאומרים לי, אנחנו עצרנו אותם. אז אם שחררו אותם זה מאוד מאוד חמור, זה מאוד מאוד חמור, אבל מה שבטוח זה דבר אחד. כשהם ראו שיש משטרה, הם נמלטו מהמקום, הם נמלטו מהמקום, השוטרים היו יחד איתי, חיפשו אותם. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. אני מבין שיש כאלה שמקלים בו, שאומרים, טוב, זה איתמר בן גביר. היום זה איתמר בן גביר, מחר זה יכול להיות כל אחד אחר, כמו חבר כנסת אחר. הם איימו לי על החיים, הם רצו לפגוע בי, ברוך השם, ברוך השם, שיש לי נשק לפחות זה. אני חושב... אגב, האיומים האלה מצולמים, כי ראינו שם שגם אתם צילמתם את האירוע. יש שם סרטון שלא בחרתם לעבוד, למרות שגם הוא אחרי, שהוא ממשיך לאיים עליי. גם אחרי שהוא רואה כבר שהוא צולם, הוא ממשיך לאיים עליי. בואו, אל תהיו חד צדדים. תביאו את האמת, והאמת היא שאני עברתי אתמול אירוע חמור מאוד, אם זה היה חבר כנסת אחר, הכותרות היו כאן שיש הסתה, והסתה פרועה, אין יום, אין יום. זה בגלל שהם ערבים, חבר הכנסת איתמר בן גביר? סליחה? אתה אומר שהם איימו עליך מאחר שהם ערבים? אני אומר שהם ערבים, אני אומר שאגב חברת ההבטחה הזאת, קיבלתי לאורך כל הערב, אחרי ששמעו על הסיפור, הרביצו לילד אוטיסט, הרביצו לאנשים, יש לי תמונות שצילמתי, ישבתי כבר על הבמה, צילמתי אותם, מתעמתים שתם עם אנשים, אני לא יודע מה זה חברה הזאת, צוות אלון, זה מבחינתי חברה, צריך לבדוק את התוקף שלה, את האישורים שלה, את ההתנהלות שם, אני מתכוון גם לפנות שם לראש החברה, אבל אני אומר לך, אלכס, אל תזלזלו בזה, ואל תפכו את זה לריב רומנטי. אנחנו לא מזלזלים שום דבר, חבר הכנסת בן גביר, אנחנו לא מזלזלים בשום דבר, אני רוצה לשאול אותך משהו. אנחנו יודעים, אתה אומר שאתה חבר הכנסת המאוים ביותר, אבל מצד שני אנחנו רואים שמי שמקבל הבטחה, זה למשל השר מתן כהנא, חבר הכנסת מנסור עבאס, מה אתה אומר על זה? את צודקת, וזו שאלה גדולה מאוד, למי שלא מאבטח אותי, אני לא רוצה להאשים כאן אף אחד, אני יודע שמשמר הכנסת רצה, והיה לי חצי יום הבטחה, ואז היה איזשהו לחץ של איזה גורם, והורידו את ההבטחה. אני חושב שאם חברי כנסת שמקבלים רבע מילה, וזה מאבטחים אותם, חברי כנסת שכל יום, כל יום פותח את היום, ואנחנו נגיע לילדים שלך, אנחנו נרביץ לך, אנחנו נגיע לאשתך, אנחנו נחסל אתכם, צריך לשקול את ההתנהלות סביב ההבטחה שלו, אבל בלי שום קשר, אני חושב שאתמול האירוע מאוד חמור, שברוך השם,
החיים שלי, אני רוצה להגיד לך, אני כן הרגשתי שבסכנה, כן הרגשתי בסכנה, שניים כאלה, מאבטחים, שיכול מאוד להיות שגם יש להם נשק, אחד מהם אמר, יש לי נשק, יכלו ויבו, סכנה מאוד מאוד גדולה על החיים שלי, ואני חושב שאם המשטרה לא עצרה אותם, זה בעיניי חמור מאוד. חבר הכנסת איתמר בן גביר, תודה רבה על הדברים הללו הבוקר. תודה, תודה.